בין שלל האטרקציות והמוצגים בוועידת האקלים השנתית במדריד, היה מיצג, אפשר לומר, אומנותי, שהעניק חוויה בלתי נשכחת. איך זה מרגיש לצאת למסע בערים המזהמות בעולם? אוקיי, let's go to Beijing. במיצג הזה, שנודד ביבשת כבר כמה חודשים, נכנסים לאוהל סגור, שאליו מזרימים אוויר המדמה את רמת הזיהום כיום בכמה ערים בעולם. רבים מהמבקרים סרבו להאמין שיש אנשים שנושמים את האוויר הזה מדי יום ביומו. Well, after having completed the trip, I'm still feeling a little disoriented because you're really immersed in what it's like to be in a polluted environment. זה קורה בכל שנה. משלחות מעשרות מדינות מגיעות, מתכנסות, מתדיינות, ולרוב לא יוצאת שום בשורה. השנה נראה שכינוס האקלים של האום מתקיים באווירה אחרת. הפעם נשמעים יותר ויותר קולות הטוענים כי אין עוד זמן למשחקים ולדיוני סרק. הגיעה השעה לעשות מהפכה. We need a rapid and deep change in the way we do business, how we generate power, how we build cities, how we move and how we feed the world. If we don't urgently change our way of life, we jeopardize life itself. לפי דוח של ארגון המטאורולוגיה העולמי, העשור הזה היה החם ביותר מאז המצאת המדחום. הכתבים מפשירים בקצב מסחרר, גלי חום ותופעות של מזג אוויר קיצוני מכים כמעט בכל פינה בכדור הארץ. הנה עכשיו, העיר סידני, אוסטרליה, אפופת אשן מהשריפות הבלתי נגמרות. כך היא נראתה השבוע. This is a polar bear. You will recognize him. A small boy, David, recently visited my office. And when he saw the crystal chandeliers in the Hofburg Palace in Vienna, his eyes lit up. But he also told me we have to save electricity and energy, otherwise the polar bears will die. מי שרוצה המחשה אחת מיני רבות לסבל שנגרם משינוי האקלים, ימצא אותה בחלקה הדרום הערבי של דרום אפריקה. שם נותר רק להתפלל, למים, כמובן. So these are very, very hardy fish. And it just shows us the immensity of this specific drought. This is a true disaster. האזור חווה את הבצורת הקשה ביותר במאה השנים האחרונות. האגמים התייבשו, המים בברזים מזמן לא שקופים ומעלים ריח של דגים רקובים. חוואים רבים שמו קץ לחייהם לאחר שאיבדו את עדרי הבקר. It's had a hell of an impact on us. And as you can see, the sheep and Angora goats is dying. His mother dried up and didn't have any more milk and they can't make it in this drought period. שני נתונים שנחשפו השבוע לא משאירים מקום לאופטימיות רבה. מי האוקיינוסים כיום חומציים יותר ב-26% מבעידן הטרום תעשייתי. ריכוז הפחמן הדו-חמצני באטמוספירה הגיע לשיא, יותר מ-400 חלקיקים למיליון. נתון שאיש לא חזה, וכרגע אין שום סימני האטה. The WHO considers that climate change is potentially the greatest health threat of the 21st century. Unless we cut our carbon emissions, then we will continue to undermine our food supplies, our water supplies, and our air quality, everything that we need to maintain the good health of our populations. סיפורי הקומיקס שהמצב באמת נואש וחסר כל סיכוי פונים לגיבור העל שיציל את העולם. נראה שגם למשבר האקלים שלנו יש גיבורת על משלו. גרטה טונברג, נערת הפלא משוודיה, הגיעה השבוע לחצי האי האיברי להשתתף בוועידה ברכב גיבורת העל שלה, יכטה סולארית לא מזהמת. אפילו שוגר רחפן לאוויר לתאי את המשט שלה מגיע לחוף. שם חיכתה לה קבלת פנים השמורה למעטים. I think people are underestimating the force of angry kids. If they want us to stop being angry, then maybe they should
stop making us angry. הסיפור של טונברג יפה ומעורר השראה, אבל גם היא יודעת שהבשורה לא תגיע ממנה. אחד האתגרים הגדולים שעומדים לפני משתתפי הוועידה הוא לרתום את המדינות באופן מחייב למאמץ להפחית שריפת דלק מאובן ופליטת גזי חממה. זה הסעיף הבעייתי ביותר בהסכם פריז, וגם היום אין הסכמה על מכסת הפליטות. בעוד שמזכירות האום ונשיאות הוועידה משדרות אווירת חירום, הדיונים בקבוצות העבודה ממשיכים להיות כבשנים עברו, לא ממש בהלימה להידרדרות במצבו של העולם. התקרית היחידה שהייתה פה היא כאשר נציגת טובלו, שמייצגת את קבוצת מדינות האיים, זה מדינות שיעלמו מהמפה וכל תושביהם יהפכו לפליטים. מדינת טובלו אומרת לארצות הברית, מי שיצא מהסכם פריז לא צריך בכלל לדבר פה, לא צריך לשכנע, לא צריך להיות חלק מקבלת ההחלטות. ארגון הסביבה האירופי חשף השבוע כי מתוך 35 פרמטרים סביבתיים שבדק, רק בשישה יש שיפור. שישה מתוך 35. המודעות הסביבתית נמצאת כיום בשיא. הבעיה שסדרי העדיפויות של מדינות העולם הם נותרו כפי שהיו. Science has spoken, our planet,